אני עשיתי טסט ראשון, ותיאוריה פעם ראשונה, ומהרגע שקיבלתי את הראשון זה היה כאילו מין דבר שאני עשיתי לעצמי, אוקיי, יש לי עוד תעודה אחת לאוסף, ובזה נגמר הסיפור. קודם כל הייתי מקבלת קיפאון בגוף. אני יושבת וכאילו הרגליים, הידיים, שום דבר לא נשמע לי. ופה מין פקעת שאני לא יכולה להיפטר ממנה, משהו שחונק אותך שאת לא יכולה. היא מתכסה בזיעה שיכלו לסחוט את הבגדים שלי אחר כך. ואת יודעת, הקטע המטופש של להכניס את המפתח לסוויץ' ולסובב ולראות שהרכב מונע. הייתה לי הרגשה שפתאום הוא ייסע לבד, זה לא תהיה לי שליטה, אבל אני נכנסת בזה לפנים, ובזה שזה, והכביש רץ לי, ואת את כל מיני דברים שבן אדם נורמלי בכלל לא מתייחס אליהם. היה מי שלקח אותי, והיה מי שהביא אותי, אנשים התאימו את עצמם לסדר יום שלי. הגברת צריכה להתחיל לעבוד ב7, אז יוצאים מהבית ב6, למרות שאולי בעלי היה יכול להתחיל ב9, והוא לא היה צריך לצאת כל כך מוקדם. וכל הדברים התנהלו לפי הלוח זמנים שלי, לפי מה שאני הכתבתי. בקיצור, יום אחד בעיר, באופן פתאומי בעלי נפטר. ונשאר אוטו מול הבית, ואני לא נכנסת לאוטו, ואני לא מתפקדת. אז החלטתי, את פה. אני חייבת לקחת את העניין הזה בידיים ולעשות עם זה משהו. אנחנו מטפלים קודם כל באדם. כלומר, כדי שבן אדם יכול לעשות משהו, הוא רוצה לממש את הפוטנציאל שלנו, כמו שאנחנו אומרים. צריך ש100% מהיכולות הגופניות שלו, השכליות והאנרגטיות והרגש יעבדו. קודם כל, כשנכנסתי, ראיתי שאני לא תפוקה, שאני לא לבד. שהבעיה היא לא שיש לי משהו אישי שאי אפשר לפתור את זה. שיש עוד אנשים מסביב שיש להם את אותה בעיה. בקורס היו כמה קווים מנחים, שלקחתי אותם לא רק לנושא של הנהיגה, לקחתי אותם גם הלאה בתחומים אחרים בחיים. קודם כל זה עניין שהכניסו לנו לראש שאת מסוגלת ואת יכולה. שאין דבר כזה שאת לא יכולה. ואת הנושא של הנשימות. קודם כל כך נשימה עמוקה. ברגע שאתה לוקח נשימה עמוקה, כל המערכת עובדת כולך, ואז אתה נכנס למין רוגע כזה, זה מוריד לך את המפלס של החרדה, ואתה יכול לחשוב ואתה יכול להמשיך לתפקיד. עושים גוף באזור התעשייה. אחרי שאנחנו מחזקים את הגוף, אנחנו מגיעים לצד של הרכב, לנהיגה המעשית של ממש. איך ההקשר בין הגוף לנהיגה? כלומר שבן אדם נוהג, הוא לא רק נוהג, הוא גם מסתכל מסביב, הוא מחפש שלטים, הוא מסתכל על רמזורים. אני מבחינתי נהג זה טייס. קראתי לרכב אז המפלצת, אמרתי, אני והמפלצת שנינו יוצאים לרנדבו. אנחנו שנינו, לקחתי את האוטו, פשוט עשיתי סיבוב והגדלתי טווח. הגדלתי טווח, חזרתי הביתה, חזרתי רטובה עד לשד עצמותיי, אבל עשיתי את זה. אותי הקורס שחרר, הוא שחרר אותי ברמות של עצמאות, הוא פשוט נתן לי עצמאות. זה שינה לי את החיים. Tonight, oh man, you did it, you did it, you did it. You said that you would do it, and indeed you did.